לקח לי המון זמן לשחרר את הזיכרון של החודשיים האחרונים. אתה לא תשחרר את זה אף פעם. אבל לקח המון זמן, כי זה מה שנשאר פתאום. אתה בלחץ של טוב, מה שנשאר לי זה רק מה שהיה עכשיו הסוף, ואני חייב להעיף את זה, כי זה היה נוראי. הוא לא סיפר. היה אמר לה, שטויות. משהו קטן, אני... צ'יק צ'אק, אני בסדר, זה... הרופא שלו, אני חייב לספר לבן משפחה. מבחינה משפטית. אני רוצה לצא אליי, פרופסור גרטי, אני תמר, תבוא אליי בבקשה הביתה. ואני יוצא מהרופא, ואני כמו פולי, אני אומר, אני גם כן, הגרטי הזה... מבאס, מה יש לו? זה גם כן... אוף, שטויות, מה זה, צ'יק צ'אק הוא יעבור את זה, אני סומך על אבא שלי, הוא אומר, הכל בסדר, הכל בסדר. חוזר הביתה, אשתי אומרת לי, תמר, אתם כל הזמן מטטים את הדברים הרעים מתחת לשטיח, אתם לא יכולים להתמודד עם כאב. תפתח את העיניים שלך, המצב לא טוב. יש לנו נטייה כזו בבית, לא מתעסקים בעצוב, לא מתעסקים בזה, הכל מצחיק. לא מצחיק. לא מצחיק. באתי אבא שלי, עשיתי לו שיחה. לא טוב, המצב שלך לא טוב. לא, מה פתאום, הוא ממשיך לשכנע את עצמו. אתה רוצה לספר לאמא וליעל ולאריאל? אמר לי, לא. עצרתי הכל, כאילו עצרתי את העבודה, עצרתי הכל. טוב, סבבה, אם תצא מזה, הרווחנו, עכשיו נרוויח את הזמן שלנו ביחד. אני לא עוזב אותך מעכשיו, אני כל יום איתך. וכל בוקר אני בא הביתה ואנחנו נלך לים, נשתה קפה, נאכל צהריים ביחד, אני לא זז. כעסת עליי שם בסיפור הזה? שכאילו אני הייתי איתו וידעתי ולא אמרתי כלום ו... ממש לא. מתי כולם ידעו? זה לא הייתה ברירה? שבוע. שובץ. הם הבינו.